את בוכה? אוף, אמא, אני שונאת אותו. אני כבר לא אוהבת אותו כמו פעם. ומה החברות חושבות עליו? הן אומרות שהוא נורא מתאים לי, ושהוא מאוד חמוד. חמדתי, החלטות כאלו לא עושים ככה. יודעת שאני מאוד אוהבת אותו וצדי את יכולה ללכת איתו עד לחתונה? אני יודעת אמא, אבל אני כבר לא אוהבת אותו. זה לא אותו דבר כמו פעם, את צריכה להבין את זה. אני חייבת ללכת עכשיו לזרוק אותו. אני מצטערת, אבל אני כבר לא אוהבת אותך. מתוקה שלי, מה את עושה? מה את עושה? תחזרי הנה. תחזרי, אני אמרתי לך! יש לך חור בגרב. אוף, אמא. רגע, מה אני רוצה להגיד? שלום! הן אומרות שהוא נורא מתאים לי, ושאני יכולה... חדמתי. מה אתה עושה? מתוקה, מה את עושה? תחזרי הנה! תחזרי, סונה! אקשן! אני יודעת אמא, אבל אני כבר לא אוהבת אותו. זה לא כמו פעם, את צריכה להבין את זה. אני עכשיו הולכת לזרוק אותו, אני לא יכולה יותר. להתראות, אני כבר לא אוהבת אותך. אקשן! הן אומרות שהוא מאוד חמוד, שהוא כל כך מתאים לי אמא, אבל אני לא יודעת. אתה מבינה למה אני אומר? אני לא יודעת אמא, אני פשוט... לא יודעת!